עזרנו, הרב אביעד גדות, ארגון תורת לחימה, עכשיו מצטרף אלינו, שלום לך. שלום בועז, צהריים טובים. אז למי מפריע שרוצים לעשות התרמה למשפחה של גיבור שנפל ברצועת עזה? תראה, התרמה זה באמת סוגיה צדדית, זה כבר הפתרון וההירתמות לאור הבעיה. בואו ניגע קודם כל בשורש הבעיה. ישראל, בחסות מלחמה שהיא לא ידעה כמותה, ושמת עצמאות היסטורית, בקנה מידה שמטלטל את כולנו, את כל עם ישראל, ועוד אנחנו נצטרך לעסוק גם במלחמה עצמה וגם בהיבטים שלה בהמשך. זה קו פרשת מים שלא פסח על אף אזרח בישראל. רק לפניי ראיינתם את ראש עיריית שלומי, מצפון ועד דרום, אזרחים, לוחמים וכן הלאה. כל עם ישראל בתוך המערכה הזאת. ובתוך המערכה הזאת מתברר שאנחנו הופכים להיות מדינת חסות, מדינת בת, בהתחלה הכוכב 52, סליחה, של ארצות הברית. כן, אנחנו מכירים את הכל, אנחנו רוצים באמת הסיפור עצמו, כי הצופים שלנו לא יודעים על מה אנחנו מדברים, אז בואו תמקד אותנו, מה הסיפור? כן, בואו ניגע בנקודה. לסנקציות שארצות הברית מטילה על מתיישבים מסורים, מצטרפת גם בריטניה, מצטרפת גם צרפת, והן בוחשות ועושות במדינת ישראל ובחשבונות הבנק של האזרחים שלנו כבתוך שלהם. ואתמול הודיעה פייבוקס, שהיא חברת בת בנקאית, היא פלטפורמה בנקאית של בנק דיסקונט, וגם של התאגיד שופרסל, שהם חוסמים את החשבון של משה שרביט, שמסתייע בו כדי להוציא ולהכניס כספים, אך ורק מכיוון שיש סנקציות של בריטניה. הם עושים בעצם עכשיו, מה שהבנקים עושים. נכון, מה שראינו שבנק לאומי עושה, עכשיו גם הפלטפורמות הפשוטות האלה, כולם משתמשים בפייבוקס, בביט, בפפר, זה פלטפורמות בנקאיות נגישות, שכל אחד, כל ילד גם משתמש בהן, וגם הדבר הזה נחסם עבור מתיישבים, ולדעתנו מדובר פה בעצם בהפקרה, הפקרה של אזרח ישראלי לנפשו. צריך לציין, משפחה שכולה, הוא אח של סרן, הראל שרביט, את השם מקום דמו, שנפל בעזה במערכה הזאת. המשפחה מרגישה שהיא מקבלת את המכה השנייה אחרי המכה הכואבת והקשה של נפילת האח הראל, והיא נותרת לבדה. איפה מדינת ישראל? איפה ממשלת ישראל? ופלטפורמה כזאת כמו פייבוקס, שמגלגלת מיליארדים מהכספים של, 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 שלנו, שלי, שלך, של כל הצופים, באה ומשאירה את אותו אזרח לנפשו, בלי לדבר איתו, בלי לנסות למצוא איזשהו פתרון יצירתי. מה, פניתם למישהו בעניין הזה? למי פניתם בעניין הזה? בוודאי. אנחנו החל מאתמול הקמנו פלטפורמה, בפלטפורמת דרוב, שבאה וקוראת לכל משתמשי פייבוקס לפנות אל חברת פייבוקס, ולומר להם, תשמעו, משה שרביט הוא לא לבד, משה שרביט שסופג עכשיו את קמפיין ה-BDS האנטישמי הזה שפוגע בו, ואתם מפקירים אותו לנפשו, הוא לא לבד, כולנו משתמשים באפליקציה המצוינת פייבוקס, אנחנו נוותר עליה ונמשוך את הכספים שלנו ונמחק את האפליקציה אם אתם לא תמצאו לו פתרון. ונרתמו כבר מעל 2,000 אזרחים באו עם האמירה הזאת ואמרו שאנחנו נמשוך את הכספים, לא נשתמש באפליקציית פייבוקס, גם נמחק אותה לאחר. מה האלטרנטיבה לטובת ההתרמה הזאת? מה כרגע קורה? סליחה? מה האלטרנטיבה כרגע לטובת ההתרמה? אני חושב, אני אגלה את אוזניך, שאנחנו פנינו גם לגורמים בממשלה, שבסופו של דבר האחריות היא עליהם, ובנק ישראל, שאמור לעסוק בבעיה הזאת ולפתור את הבעיה של האזרחים ולגבות אותה ולעמוד מאחוריהם, הם מנסים כביכול למצוא פתרון, אבל הזמן נוקף, אף אחד לא פונה למשפחות האלה, אף אחד לא בא לסייע להם, וההתרמות הן נעשות על ידי גם ארגונים, עמותות וגופים פרטיים. הבעיה היותר קשה היא שמשה שרביט לא יכול עכשיו לקנות לחם וחלב לילדים שלו ולנהל את משפחתו מבלי שבריטניה תבוא ותבחש לו בחשבון הבנק. לא נתפס, לא נתפס העניין הזה. הרב אביעד גדות, אנחנו עוד נעקוב איתך אחר הנושא הזה, ארגון תורת לחימה.